אנחנו עכשיו נכנסים למה נשתנה. בואו נעשה פעם אחת תיקון אחת ולתמיד על השיר הזה. Okay. המנגינה הרגה את השיר. כן, למה? מה המנגינה עושה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מי שואל את זה? הילד, יפה מאוד. הוא ממשיך. שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. זה חלק מהשאלה, נכון? עכשיו מה קורה בשלב הזה? כולם ביחד. הלילה זה כולו מצה, נכון? לא הבנתי. לא. מה הייתה השאלה ומה הייתה התשובה? התשובה שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, אבל ההמשך. נו. כאילו זה נשמע... זה לא שאלה. איפה התשובה? נו, מה השאלה? למה זה לא כמו תמיד? אז לא הייתה שאלה. אז בעצם אין תשובה פה. אין תשובה. יש רק שאלה. איזה שאלה הייתה? תבינו, אנחנו כל כך רגילים לשיר שהוא תקע לנו את הראש. תקשיבו, מה אנחנו אומרים פה? אני יודע, היה טוב לעשות את זה כשהייתם בגיל 20, אבל בכל זאת, תמיד טוב לדעת את זה באיזשהו שלב. הילד שהוא שואל, מצד האמת הוא היה צריך לשיר את הכל. גם את המילים הלילה הזה, כולו מצא, זה שאלה. הוא שואל, מה נשתנה הלילה הזה מכל הזאת? שבכל הלילות אוכלים חמץ ומצא, והלילה הזה כולו מצא? מה אתם אומרים? מה עשינו? הרגנו את השיר. הם התחילו לשיר הילדים, וכל החכמים עונים לו, הלילה, זה לא תשובה, זה חלק מהשאלה. הרי כל השנה אנחנו אוכלים חמץ ומצא. למה באמת הלילה הזה רק מצא? הדרן של השיר. משהו פה, השתבש. המנגינה יש לה השפעה מאוד גדולה הרבה פעמים על השירים, על המשמעות, נכון? אז איפה זה השאלה בעצם? כל זה רק שאלות, זה שיר של שאלות, זה לא שיר של תשובות. אז היו צריכים איזה סימני שאלה. נפתוק על תשובות. קודם כל, אם תסתכלי פה בהגדה של הצבא, תראי איפה הסימן שאלה מופיע. בסוף. במצה, במרור. ממש. אז היה פה אינטליגנט. מה שאני רוצה להגיד זה שהרבה פעמים מרוב שהורגלנו כקריאת עיתון אנחנו לא מספיק רגישים למה כתוב. ואולי זה היתרון של פסח. אם אתה מוסר בידי הילדים, זאת אומרת אם אתה נותן לילדים להיות מעורבים בהגדה, אז הרבה פעמים כמו הסיפור המפורסם של המלך הוא עירום. הילד לפעמים יכול לשים לב לדברים שאתה לא שמת לב אליהם כי אתה גדלת והתרגלת וזה... אבל גם הילד הרגילו אותו כבר מגיל שלוש בגלל. הרגילו אותו כבר מהר, הרגילו אותו מהר. לא, זה השוואה. כי אם מה נשתנה צריך איזשהו שוני. בדיוק, הוא הילד. בין מה למה? בדיוק. צריך, תמיד אנחנו אוכלים. בכל הכבוד, זה עשה מאוד. והלילה הזה אנחנו אוכלים רק מצה. במיוחד שמדובר על זה. זה התשובה. לא, לא, מה שהיא אומרת, לא, היא צודקת. שאלת מה נשתנה צריכה להעמיד זה מול זה. מה נשתנה הלילה הזה מול לילה אחר? כן. נו, אז זו שאלה. בכל הלילות אנחנו אוכלים. נו, אז זו השאלה. והלילה הזה כולו מצה. זה. לא, לא, לא. למה? אבל יש ארבע קושיות, ארבע שאלות. הילד, תגיד לו שיש ארבע קושיות, ארבע שאלות. על ידי שאתה אומר יש קושיה אחת, וארבע תשובות. נכון. מה שולל? לפי מה שאתה אומר, בעצם השאלה היא אחת. נכון. וכמה תשובות יש? אבל אנחנו יודעים שיש ארבע קושיות. איפה ארבע קושיות? נעלמו ארבע קושיות? אין קושיות. יש קושיה אחת, ארבע תשובות, זה חידוש, זה פעם שאנחנו שומעים. חסר לנו. איך השיר אומר? איך השיר אומר? שאול אשאל, שאול אשאל ארבע קושיות. שעתו אשתה. זאת אומרת, אפרופו שיר, אחרי שראינו מה שווה השיר הקודם, אז מה זה השיר הזה? השלב הבא, השאלה הראשונה זה מה שונה בין הלילה הזה ליתר השיר. נכון. ויש ארבע תשובות שזה מה שונה, זה מול זה. עכשיו הקושייה זה באמת למה זה שונה, זה כבר שאלה אחרת, זה תשובה אחרת. אבל זה לא ארבע קושיות, זה לא ארבע קושיות מה שאתה אומר, זה קושייה אחת. אין יותר ארבע קושיות לפי שיטתך. על כל תשובה כזאת יש קושייה. על כל... שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, ובלילה הזה כולו מצה, הקושייה היא למה. מצוין. למה כל הלילה הזה? אז אתה מקבל את מה שאנחנו אומרים. כן, יש ארבע קושיות. אבל זה עדיין תשובה למה נשתנה.
תשובה, שזה מה שונה, זה מזה. אבל מה התשובה פה? זה לא תשובה. אין תשובה. הילד, מה הסיפור? הסיפור הוא שנעשה משהו אחר כדי שהילדים ישאלו שאלות, כדי שנוכל לענות להם. כל הרעיון ליצור אצלם סקרנות. אז הילד שם לב לשינויים, וזה מה שהוא שם לב, זה השאלה. אין, התשובה היא לא טוב. אתה צריך לספר לו. התשובות יהיו בהמשך ההגדה. יפה, צריך לספר לו. אז יש ארבע קושיות. למה הלילה הזה אנחנו אוכלים מצה? למה הלילה הזה מרור? למה הלילה הזה שתי פעמים? שוכבים לישון. דרך אגב, איפה יש שתי פעמים? לא ברור. ולמה הלילה... הטבלה, לא? הטבלה של מה? נכון. של מה? קרפס. קרפס ודאי. אבל איזה עוד פעם שנייה? חרוסת. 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 להגיד על החרוסת שזה הטבלה... לא ברור, קשה. למה עם החסה טובלים בחרוסת? זה לא בדיוק הדבלה, זה יותר הדבקה. אבל בסדר. לא טובלנו, אני מבין את זה עם המלך. נכון. אנחנו הספרדים, פעם אחת טובלים באמת המרור בחומץ ואוכלים, אבל פעם שנייה, מקלח. גם עושים את זה, טובלים את המרור בחומץ, עושים את זה בסנדוויץ' עם חרוסת. אז זה השתי פעמים. כי אני לא זוכר שאנחנו עושים את זה. את המרור בחומץ אני לא זוכר, יפה. זה מה, זה עונה התשובה. אבל זה במקום לזה. בהמשך. נכון. הקרפס. בעצם מה שקורה, זה שמכינים אותנו לקראת המגיד, ואומרים לנו, תדעו לכם שיש שאלות מרכזיות שמיוחדות בלילה הזה, ואת התשובות תקבלו בהמשך. כשהילד שואל את השאלות, הרי הילד לא יודע שהלילה הזה כולו מצא, הרי הוא עדיין הלילה לא התחיל. אז הילד בסך הכל, בתפקיד שלו כאן, הוא כאילו סוג של איזה קרוז שרק מדבר על, בעצם שר את הייחודיות של הלילה. כאילו הוא מציף לחלל האוויר את הייחודיות של הלילה. אבל תשובות לשאלות יינתנו רק בהמשך.